Lehrer in der Zeit ihrer Schüler, als der englische Dichter Milton ist gewesen ein Blinder. Zum Morgen hat sie dann gefragt, sie können, wer von euch gedenkt, was für ein Fehler hat Milton gehabt? אז המורה מספרת לילדים בכיתה שהמשורר מילטון, שכתב שירים מאוד יפים באנגלית, הוא היה עיוור. אז למחרת היא שואלת את הילדים, נו, מי יכול לזכור איזה פגם היה למילטון? ואלה הוא כתב שירים. נו, שואל. נו שוי. קיבוץ גלוי, אבל לא, אי אפשר, תראי, כל כך הרבה ושאני בדיוק אפול על הבדיחה המדהימה הכי טובה, אבל זה נראה לי דבר מדהים. אז שולם עליכם, אנחנו ביונג יידיש, עמותת יונג יידיש הקימה פה מרכז לספרים, לתרבות, אולי בית יתומים לספרי יידיש שאספנו מכל הארץ ונותנים להם מקום, ופה הם שוב מתפתחים וצוחקים ויש אנשים שבאים לראות אותם ולקרוא בהם. פה יש, אני מניח, בערך 40,000 ספרים. אני חושב שזה כבר יותר קרוב ל-50,000. בירושלים, איפה שהתחלנו, יש לנו גם מרכז קטן, שם יש איזה 7,000 ספרים. ופה בעצם זה מרכז האיסוף הארצי. פה מגיעים ספרים מכל הארץ. פה אנחנו ממיינים אותם, מוצאים להם את המקום הנכון. רוב הספרים האלה הם היו בספריות של אנשים, קראו אותם, הם היו אהובים ורצויים, ורואים בספרים כל מיני סימנים של התבוננות ואהבה, ואהבת המילה, ואהבת החוכמה, ובגלל זה המקום גם חשוב, כי הוא בעצם איזה מין קליידוסקופ, איזה צוהר לתת מודע שלנו, של הישראליות, של אלה שבנו את המדינה, שהגיעו לכאן. אותי זה מפליא, ובגלל זה זה עוד כזה בלי מערכת, בלי מדינה, בלי צבא, אפילו חינוך. אנחנו היינו, זאת אומרת, בשנות ה-20 כל כך אוונגרדים בחינוך ובתי ספר, ושבימי הביניים כל ילד ידע לקרוא, זה לא דברים של מה בכך. ואני חושב שכל זה, הוא ספוג בכוח הזה, באמונה, ולמרות השואה, באמונה שהבן אדם הוא משהו טוב, והטוב הזה הוא מאוד בסכנה כל הזמן, כי העולם הוא לא כזה גרויסה מציע, ובלי לשים לב דברים יכולים להרס. אז זה החיות של היידיש. מה זה שנהייטס? שנהייט קונקורס. תחרות יופי. מ-2006 אני כאן בתחנה המרכזית. המקום הזה היה עזוב לגמרי, אף פעם לא בשימוש, הוא לא היה ראוי לשימוש. מבחינה רעיונית זה סופר להיות בתחנה המרכזית. קבוצות מכל הארץ יכולים לבוא ולבקר אצלך, זה הכל, היו הרעיונות האלה והתקוות. זה שזה הפך שזה מקום גדול מדי, דיספרופורציונלי, אנשים הולכים לאיבוד וכל מיני כאלה, חבל. אבל מעניין אותי מקום שהוא לא כל כך מוגדר, שהוא public space, ושיש לו הפתעות שאתה יכול למצוא פה, הילדים התאילנדים שעושים פה, שלומדים ריקוד לפני הספרייה, אז ברור שבשלב נכנסים לפה ורואים ומשחקים פה, וזה נקרא מפגש, ספיגה אחד מהשני. אז התחנה דווקא, אני חושב שיש בה המון פוטנציאל. אני מאוד מקווה כשהרובניות הזאת והחללים הריקים, הם בעצם, מבחינתי זו הזמנה מאוד גדולה ליצירה.
זה כל מיני מחברות, כתבי עת, שריפט פר ליטרטור ונקונסט, כן? כתב עת לספרות ואמנות, שיצאו בישראל בשנים המוקדמות, 29, 30, 35, ככה. אז עכשיו, מה שאת רואה שיש לכל אחד שם אחר, זה קוראים לו איינס, שזה אחד, זה קוראים לו צווי, זה קוראים לו יוני, וזה קוראים לו כפיר, שזה 4, וזה קוראים לו חיפה, וזה קוראים לו וייטר, שזה הלאה, וזה קוראים לו מאי, וזה קוראים לו אונזרס, שזה שלנו. וזה בעצם כי לא קיבלו רשות להוציא ביידיש כתבי עת סריה, כן? אז כל פעם היו צריכים לבקש אישור רק אנחנו רוצים להוציא כתב עת שקוראים לו 1, עכשיו אנחנו רוצים להוציא כתב עת שקוראים לו 2, וככה. אז זה למשל, זה מאוד מעניין שפה ביונג יידיש כל האלה נפגשים ביחד. זה לא היה לי שאני פייטר ליידיש, אבל אני חושב שאחרי שלמדתי פילוסופיה וכל זה וכל התרבויות השונות, הבנתי שיש לי תרבות שהיא מפתיעה ושהיא כל כך קרובה לי ושאני רגיש אליה, ושאין כל כך מי שמתעסק בו, וביידיש יש פתגם במקום שאין איש, אז גם הרינג הוא דג. במקום שאין איש, אז ההרינג או חפיש. זה משחק מילים מה שיש בפרקי אבות, במקום שאין אנשים תשתדל להיות איש. כאילו. אז ראיתי שמשהו, אחרים הסתדרו, צרפתית, גרמנית, הסתדרו בלעדיי, אבל יידיש. ואז התחלתי לעשות מה זה לא בתור הדוד בסכנה, בואו נרים אותו, בואו נשים אותו על כיסא, בלי לחשוב אם אני אטפל בו כל החיים, אבל ויש איזה זרם של יצירתיות, גם זה משהו שמאוד מדליק אותי, יצירתיות, לראות דברים קורים, אנשים עושים, להקה, עושה, והיידיש נתן לי אפשרות להתחבר לכל מיני דברים, לדפוס, לדיבור, לשירה, למשחק, ולא היו לי כל כך הרבה קונקורנטים, לא היו לי כל כך הרבה, אז זה מרחב מאוד מעניין, מרחב רנסנסי כזה, אז זה הדליק אותי, זה לא רק שאני, כאילו, אני לא אידיאולוג גדול, כן תדבר יידיש, אל תדבר יידיש, זה לא העניין, זה קודם כל נחמד לכבד את הדבר הזה, ולדעתי גם מטאפורה מאוד גדול למה זה רב גוניות, למה זה רב קוליות, ולמה יכול לקרות לתרבות אם לא מסתכלים עליו.